מילה הראשונה, ניתנה אי שם בחורף תשע"א, משולש חד זווית. חבר'ה, כשאומרים לנו חד זווית, כל הזוויות חדות, אוקיי? לא להתבלבל, כי זה קצת מתבלבל, אומרים חד זווית, אז יש לו זווית חדה. לא, אין לו זוויות כהות, אוקיי? כל הזוויות חדות. חסום במעגל שמרכזו O, CF הוא קוטר במעגל, בואו נסתכל, שאנחנו יודעים על מה מדובר, CF, זאת אומרת, שתי נקודות אלה, C ו-F, אלה קצות קוטר, הוא נראה קוטר אופקי, כן? קצות קוטר, אוקיי? אז uh, חשוב מאוד להבין ש-FO זה רדיוס, OC זה רדיוס, ב-O זה רדיוס, נכון? Uh, חותך את הצלע AC בנקודה D, אוקיי? חותך את הצלע AC בנקודה D, uh, סליחה, המשך הרדיוס BO חותך את הצלע AC בנקודה D, כמתואר בציור. נתון גם שזווית a, b, d שווה לאלפא. אז בואו נסמן a, b, d שווה לאלפא. חבר'ה, דבר היחיד שאני כבר רוצה להגיד לכם, מבחינתי, אם אמרו לי, נתון ש a b, d שווה לאלפא, מבחינתי ההתייחסות אליה תהיה כאילו הייתה זו זווית נתונה, אוקיי? יפה. עכשיו, חבר'ה, שימו לב, יש כאן משהו שלא סתם אנחנו הכנסנו את השאלה הזאת, אנחנו הכנסנו את השאלה הזאת כי בעצם יש משהו יחסית נדיר, אני לא ראיתי הרבה שאלות שבהן יש התייחסות לאורכים של קשתות, אוקיי? אבל כאן כתוב כזה דבר, שהקשת BC ארוכה פי שתיים מהקשת FB. אז איפה BC? הנה הקשת זאת BC. שוב, זה קצת מאתגר את היכולת שלי לצייר, זאת קשת BC. V ירוקה פי 2 מהקשת FB, בואו נראה שאני לא טועה נכון, מהקשת FB. טוב, אני מקווה שאתם מבינים. אוקיי, אז תראו, חבר'ה, אני רוצה להסביר משהו. הרי קשת זה לא סתם כך, נכון? אתם יודעים שהזווית הנשענת על קשת שווה לאורך הקשת במעלות. זאת אומרת, אני יכול גם לדבר על קשת, נניח, של 120 מעלות. קשת של 120 מעלות זה קשת שאורך שלה... הוא בעצם שליש היקף של מעגל, או קשת של 90 מעלות, אורך קשת כזאת יהיה אורך של רבע היקף מעגל, במילים פשוטות. אני מאוד מאוד מקווה שאתם מבינים שאם אני אסמן נניח את הזווית הזאת בבטא, את הזווית F-O-B סימנתי בבטא, נניח, אוקיי? Uh, חבל שלא דילגתי, דרך אגב, שקף, אבל לא משנה, אתם מספיק חכמים, אתם תבינו. אז בוודאות אני יודע שהזווית הזאת היא שני בטא. חבר'ה, תראו, אתם כבר uh, בקבוצות, uh, תתחילו לתת לי איזשהו אישור, איזשהו פידבק, שאתם הבנתם מדוע מדוע, זווית, uh, זווית uh, אם אני כותב שזווית F-O-B, F-O-B שווה בטא, אז האם ברור לכם שזווית אה, בי או סי בהכרח שווה שני בטא? חבר'ה, כאן אני חייב לקבל מכם איזשהו פידבק. למה? כי שתי הזוויות האלה הן מרכזיות, נכון? אחת מהן נשענת על קשת כפולה. אז גם הגודל של הזווית הוא כפול. מכיוון ששתי הזוויות יחד משלימות כמובן לזווית שטוחה, אז מיידית אני אכתוב ששני בטא פלוס בטא שווה ל-180 מעלות, ומכאן אני מקבל שבטא שווה ל-60 מעלות. אוקיי? חבר'ה, אני עוד רגע אתחיל להתקדם לעבר סעיף ב', אני רק חייב לקבל מכם איזשהו פידבק שאתם הבנתם כיצד אני חישבתי את גודל הזווית, את גודל הזווית BAC, הם ביקשו את הזווית, אה, סליחה, אני עוד לא חישבתי. אתם רואים? אגב, בואו אני אתן עכשיו לעצמי איזושהי הערה, וגם הערה עבורכם. <coughs> בדיוק כמו שדיברנו, ויעידו אותם חבר'ה שהיו איתי גם בשיעורים, נניח, בנושא של בעיות תנועה והספק, נכון? הרבה פעמים אנחנו מסמנים איזשהו משתנה, אוקיי? ו... אנחנו לא שמים לב אחר כך שמה שביקשו ממני זה בכלל לא הייתה משתנה. אף אחד לא ביקש ממני, נגיד, את שתי בטא. במקרה הספציפי הזה זה יוצא, הייתי אומר, באיזשהו מקרה בדיוק מה שהתבקשנו. למה? כי מה שהתבקשתי לחשב זה את גודל הזווית BAC. אני רוצה את הזווית הזאת, אבל הזווית הזאת היא זווית היקפית הנשענת על קשת BC. לכן היא חייבת להיות שווה למחצית הזווית המרכזית הנשענת על אותה קשת. אז אם כמובן שני בטא זה 120 מעלות, אז כמובן שהזווית כאן, זווית BAC, תהיה חייבת להיות 60 מעלות, אוקיי? חבר'ה, זה מאוד מאוד חשוב, אני מקווה שחישוב הזה ברור. אני רואה כאן קצת תגובות של מובן, הייתי רוצה לקבל יותר תגובות של מובן או ברור, או לחילופין להעלות שאלה. שמשהו לא ברור כאן, אז אני אדע שאני צריך להתעכב, אבל אני רואה פה הרבה מאוד תגובות שמדברים על ברור לגמרי, מובן. אז אוקיי, אני מניח שאם מישהו היה רוצה לשאול, אז אני מניח שאתם הייתם שואלים, הרי אתם לא מתביישים, אנחנו כבר מכירים מזה זמן מסוים. אז אוקיי, אז עכשיו אני עובר ל... להראות את הדרך, שכמובן מין רושמת לנו את זה במצגת בצורה מאוד מאוד יפה. הדרך היפה עורכת יותר, אה, אה, נקרא לזה, יותר זמן. אני חייב להגיד שאני מתייחס לכם כאל תלמידים שאני כבר קצת מכיר, אז אני מרשה לעצמי לכתוב קצת יותר טיוטות ולהניח שאתם תעברו למצגת המלווה ותראו את זה מאוד מאוד מסודר. אין כאן משהו שונה ממה שעשינו, רק שרשום בצורה מאוד מאוד מסודרת. אוקיי, עכשיו אנחנו ניגשים לסעיף ב', אוקיי? חבר'ה, תראו, אה, סעיף א' היה איזשהו מבוא אה, פשוט, אה, חישבתם איזושהי זווית, ועכשיו באמצעות הזווית הזאת כנראה נצטרך לחשב את סעיף ב'. אז מה יש בסעיף ב'? הבא באמצעות אלפא את היחס בין שטח המשולש BAD, שימו לב, הצבוע בכחול, רואים את המשולש הזה נכון? צבוע בכחול, לבין שטח המשולש BAC. בעצם המשולש BAC זה המשולש הגדול ביותר המופיע בשרטוט, אוקיי? עכשיו תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני כרגע מתייחס אליכם בדיוק כמו שאני מתייחס לתלמידים שלי בכיתה. אני אומר, ברגע שאנחנו מבינים את ה... אסטרטגיה של הפתרון, מה אנחנו רוצים לעשות, או נקרא לזה, מדמיינים כבר את הפתרון, שאנחנו נעשה א', ואחר כך נעשה ב', ואחר כך נעשה ג', ואז נחשב את ד', המבוקש. בדרך כלל אני מסתפק בזה, כי תלמידים בשלב זה שבוע וקצת לפני בחינת הבגרות, בדרך כלל כבר נמצאים במצב שסתם לבצע חישוב פעולות כפל או הפעלת משפט הסינוסים איננה מהווה אתגר, אוקיי? Okay? אז אני רוצה אה, להגיד, אה, או נגיד, אה, בואו נתווה את הדרכים העיקריות, בסדר? הדרכים העיקריות. אז נתחיל כך. קודם כל, תראו, במצבים שבהם יש לחשב יחס בין שני גדלים, בין שני שטחים, אוקיי? ולמעשה לא נתון כאן שום אורך, אתם אמורים להבין כאן את הדבר הבא. שלמעשה, נקרא לזה ככה, שגודל הציור לא קובע את היחס. גם אם אני עכשיו אקח את הציור הזה שאתם רואים אותו כאן, אגדיל אותו או אקטין אותו, היחס בין השטחים האלה לא ישתנה, אוקיי? עד כאן אני מקווה שברור. ואז, מכיוון שהיחס לא תלוי בגודל, אז אני שרירותית מגדיר גודל מסוים. שעם הגודל הזה הכי נוח לי לבטא את שני השטחים, אוקיי? ואני מאוד מאוד מקווה שהגודל הזה יצטמצם תוך כדי ביצוע עבודה. למה חשוב שהוא יצטמצם? כי היחס הזה בשום פנים ואופן לא אמור להיות תלוי בגודל, אוקיי? עכשיו, בואו נסתכל רגע על הציור הזה, אז קודם כל תראו, הרי משולש B או C הוא שווה שוקיים, כי השוקיים שלו הם רדיוסים, נכון? אז כמובן אפשר לחשב בקלות, 180 פחות 120 זה 60, נכון? אז כל זווית בסיס תהיה נגיד 30 מעלות, נכון? זה לא יהיה קשה לחשב עבור תלמידים כמוכם. קיצור, חבר'ה, אני עושה את הדבר הבא. למעשה, אני אוכל לחשב תכף כל זווית שתהיה רלוונטית לחישוב. אז בואו תראו, אני עושה את זה כרגע לאט, אני לא רושם את החישוב, החישוב תכף יהיה רשום בצורה מסודרת, אני מתווה לכם את הדרך, ואתם תוודאו יחד איתי שאתם לחלוטין מבינים מה בעצם אני רוצה כאן לעשות. הנה, יש לי פה ציור יותר נקי ויותר נוח. שימו לב, מאוד אה, נוח לראות את הדבר הבא, ש... נוח לי להתחיל מצלע A,B. עכשיו אני אסביר מה המשמעות להתחיל מצלע A,B. הרי אם אני אתחיל מצלע A,B, ויש דרך אגב כאלה שיפה יגידו, אוקיי, נניח שאורך צלע A,B שווה 1, זאת לא תהיה טעות. מכיוון שהיחס בין שני השטחים של, הש... של המשולשים נכון לכל אורך צלע A,B, הוא יהיה נכון גם עבור אורך 1, אוקיי? איכשהו לי יש עדפה לקרוא לצלע A,B באיזשהו שם אחר. אוקיי? עכשיו, דמיינו שאני ציינתי את אורך צלע A,B באמצעות A. כרגע אני מתווה לכם את הדרך הכי סטנדרטית שאני חושב שתלמיד יכול לחשוב עליה, אוקיי? נניח, סימנתי לעצמי A,B שווה נניח A. עכשיו בואו נעקוב. כאשר אני מסתכל במשולש A,B,D, הנה המשולש שלי A,B,B, D. במשולש הזה יש לי כבר את כל הצלעות. מה הכוונה? יש? לי, עדיין אין לי, אבל יש לי את כל הזוויות. הכוונה שלי, יש לי את כל הזוויות, נכון? יש לי זווית של 60 מעלות, זווית אלפא, והזווית השלישית פה תהיה 120 מינוס אלפא. אבל האמת היא שעבור משפט סינוסים, למשל, מה ש... כשאני אעשה את הסינוס של זווית ADB, אז זה יהיה כמו לקחת את הסינוס של אלפא ועוד. 60. אז אני רק אתחיל את הרישום, בסדר? אבל הוא לא באמת כולו חשוב לי. נניח שאני ארצה, <coughs> סליחה, לבטא את AD, אני אכתוב ש-AD חלקי סינוס אלפא, שימו לב, AD חלקי סינוס אלפא שווה ל-A חלקי סינוס אלפא פלוס 60. Uh, גם מי שיכתוב במקום uh, Alpha פלוס 60 מ-A20 מינוס Alpha יהיה צודק באותה מידה, אוקיי? אז אני מקווה שכולם הסכימו שמכאן יש לי את AD. Uh, כן, AD שווה A סינוס Alpha חלקי סינוס Alpha פלוס 60, אוקיי? יש לי את AD. עכשיו חברים, תראו, אם יש לי כבר את AD, כפונקציה של A ו-Alpha, אז תסכימו איתי שאני בקלות יכול להשתמש בנוסחה הזאת ולבטא את שטח המשולש s SABD. אתם מסכימים? או BAD כפי שהוא מסומן פה, מכיוון שיש לי כבר שני צלעות כפונקציה של A ו-Alpha והזווית ביניהם, מסכימים? אותו דבר בדיוק אני אעשה עבור המשולש הגדול. אני אגיד, אוקיי, יש לי את סלע A,B, אני מסתכל במשולש הגדול הפעם, בואו נגדיל את הקודקודים כמה שרק נצליח, הנה, נמחק עכשיו את הקודקוד הזה, עכשיו אנחנו נמצאים במשולש הזה. הזווית הזאת היא 30 מעלות, נכון? אז כמובן, אין שום בעיה עכשיו. נכתוב A,B, חלקי סינוס הזווית הזאת, חברים, נכון? נניח הזווית הזאת, שוב עם AB, ואז למשל נכתוב שזה שווה ל-AC, נכון חבר'ה? AC חלקי סינוס הזווית שממול, ובקלות אני מבטא את אורכו של AC. ואז אני שוב חוזר לאותה שיטה. במשולש שלי כבר יהיו לי שני צלעות וזווית, אני שוב ארשום את נוסחת השטח. אעשה את המנה שבין השטחים, ובזה בעצם סיימתי להביע, אוקיי? עכשיו, חבר'ה, תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רואה את השאלות, אני כבר בזווית העין רואה את השאלות. אני רוצה לתת איזשהו מכנה משותף לשאלות שהן... כל שאלה שמתחילה במדוע לא לחשב כך או לא לחשב אחרת, אני אענה על זה באופן כללי, אוקיי? תראו, כרגע אני נתתי לכם רק את הדרך הראשונה שיכול להיות שתעלה במוחו של תלמיד כזה או אחר. אני כרגע רואה בערך אולי חמש דרכים איך לפתור את השאלה הזאת. אני ראיתי דרך ראשונה. יחד עם זה, אני מיידית אראה לכם דרכים נוספות. תרשו לי למחוק את זה, בסדר? אני מוחק. הדרך השנייה תהיה כזאת, וככל שנקרא לזה דרך תהיה קצרה יותר, כך היא מחייבת ראייה, יותר ראייה. בואו נראה. הדרך השנייה תהיה כזאת, הנה בוא נראה מחקתי, כל מה שיכולתי למחוק מחקתי, הייתי מוחק עוד משהו פה ואני לא יכול. טוב, עכשיו תראו, הדרך השנייה תהיה כזאת, מי שמבין וקולט ששני המשולשים האלה, שני המשולשים האלה, הם משתפים גובה, אוקיי? זאת אומרת, אם אני אוריד גובה, לא משנה לנו, יראה איך נניח שזה הגובה, אה, טוב, אני ניסיתי, כן? אתם יודעים, אתם כבר יודעים שכישורי הציור שלהם לא משהו, אז נניח שעבור המשולש הקטן, הכחול, הגובה יוצא להמשך הבסיס AD, נכון? אבל עדיין, לשני המשולשים האלה יש את אותו הגובה בדיוק. אנחנו מסכימים? עכשיו, אם לשני המשולשים האלה יש אותו גובה, אז יחס השטחים שלהם יהיה רק כיחס הבסיסים. אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה. יחס בין השטחים הוא כיחס הבסיסים. מה אסור לבלבל כאן? מה אסור לבלבל כאן? אסור לבלבל כאן את העובדה שאנחנו מכירים מין משפט אחר שאיכשהו אנחנו נוטים לבלבל אותו, משפט שאומר שיחס בין שני משולשים דומים, יחס השטחים בין שני משולשים דומים, שווה לריבוע יחס הדמיון. אז לא לבלבל, אין כאן משולשים דומים? יש כאן שני משולשים המשתפים גובה, אוקיי? אם שני משולשים, נניח, היו משתפים בסיס, אז יחס השטחים יהיה יחס הגבהים. אם שני משולשים משתפים גובה, אז יחס השטחים יהיה יחס הבסיסים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. אם אתם כבר הולכים בכיוון הזה, בואו תראו מה אפשר לעשות. אפשר להגיד כזה דבר, תראו. אני יכול, למשל, לכתוב את משפט הסינוסים בתוך המשולש הכחול, אוקיי? אם אני אכתוב את משפט הסינוסים בצורה מתוחכמת במשולש הכחול, שימו לב מה אני אקבל. בואו תראו, תהיו יחד איתי. אני אגיד כך, נגיד, תגידו אם אתם מסכימים, ש-AD חלקי סינוס אלפא שווה ל-AB, שנניח סימנו אותו ב-A, או שיכול להיות גם AB, זה לא משנה, AB חלקי סינוס אלפא פלוס 60. עכשיו, כש, כאשר אני אלך למשולש הגדול יותר, אז אני אגיד, כאן אני רוצה את AC. שימו לב, עכשיו אני אמצא במשולש הגדול. שימו לב, אני אמצא במשולש הגדול. כאשר אני אמצא במשולש הגדול, אז אני אכתוב כך, בואו תראו, הרי הזווית כאן היא 30 מעלות, נכון? אז אני כותב ככה, ש-AC, AC חלקי סינוס, סינוס, אלפא פלוס 30, כן? שווה ל-AB, AB, רצוי לא לטעות, אתם יודעים, AB חלקי סינוס, נגיד אלפא פלוס 90, נכון? אנחנו מסכימים? אלפא פלוס 90, או 90 מינוס אלפא, אם אני ממש אחשב את הזווית הזאת, נכון? סינוס 90 מינוס אלפא, אנחנו יודעים שזה cosinus אלפא. אז אם מישהו חושב כבר בכיוון של יחס הבסיסים, יכול להבין שסיימתי את התרגיל. למה? אם אני אחלק אגף שמאל באגף שמאל שווה למנת אגף ימין באגף ימין, אוקיי? אז באגף שמאל אני אקבל מיד איזשהו קשר של AD ל-AC, אוקיי? אז מכאן והלאה זאת אלגברה פשוטה. ואני כבר מקבל את היחס בין השטחים. דרך שלישית, כמובן, שהיא מאוד פשוטה, אבל אם משתמשים בה נכון, הרי לשני המשולשים האלה, כמו שהזכרנו לפי הנוסחה החדשה שאמרנו, נכון? לפי צלע ושלוש זוויות. לכל משולש יש אותה צלע ושלוש זוויות שונות. אז באמצעות הנוסחה הזאת, איפה היא נמצאת? הנה פה, באמצעות הנוסחה הזאת, אקח את הנוסחה הזאת, למשל, אוקיי? ואפעיל אותה פעמיים, פעם עבור המשולש התכלת, נכון? ופעם עבור כל המשולש, ובשני המקרים ה-B יהיה, ה-B שלי במקרה, בשני המקרים יהיה שווה ל-AB. רק לא לטעות בזוויות. ארשום שטח אחד, ארשום שטח שני, ואחלק את שני השטחים. אני חייב להגיד שישנן עוד דרכים. Uh, התלמידים שלי יודעים כבר שקורים מצבים שבהם אני מגיע לשיעור והם שואלים אותי איזושהי שאלה ואני פותר, ואז התלמיד אומר, כן, אבל פעם הקודמת פתרת לנו את זה בדרך אחרת. אז חברים, אין דרך אחד. אוקיי? כל דרך שהיא נכונה, מבחינה מתמטית היא נכונה. עכשיו אני אגיד כזה דבר. ישנם תלמידים שיותר נוח להם עם פתרונות מאוד מאוד מסודרים. הם התלמידים שיעדיפו אולי להשתמש או בנוסחה הזאת, או בנוסחה הזאת, להגיע לשטחים של שני המשולשים, לחלק אותם אחד בשני, לקבל תוצאה. יש חבר'ה שיהיה להם מאוד מאוד נוח לעשות את מה שאני עשיתי כאן, כי פה הפתרון הוא מיידי. שתי שורות וסיימת, חלק שמאל בשמאל, ימין בימין. וסגרת את העסק פה לגבי סעיף ב'. חבר'ה, האישורים שלכם להבנה או שאלות עד רגע זה, אוקיי? אני ממתין, אני משאיר לכם אפילו את השקף הזה כאן מולכם לעוד כמה שניות, ומנסה לוודא שאתם אכן אכן מבינים היטב היטב את מה שאני עשיתי במקרה כאן, כי הדרכים האחרות מוצגות היטב היטב, בעצם גם הווריאציה של דרך הזו מוצגת במצגת המלווה, נדמה לי שאנחנו נתנו יותר מדרך או שניים במצגת המלווה, אז בואו נקבל איזשהו פידבק, האם ברור, או שיש כאן רצון לשאול שאלה נוספת? אני ממתין. אין שאלות, אני מקווה לא רק שאין שאלות, אלא יש אישור לכך שעניין הוא ברור. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל רגע, נשאיר את השקף הגדול, נעבור בקצרה על מה שמוצג לנו כאן. כאן מראים לכם את כל הדרכים, פחות או יותר שאני אמרתי, פה יש הסבר מדוע לשני השטחים, היחס ביניהם הוא רק בין יחס אורכי צלעות הבסיס. כן, ועוד קצת, ועוד קצת מהדרכים שהראינו והזכרנו, פה יש הסבר באמצעות הדרך. אם הנוסחה שלו נמצאת בדף הנוסחות של בחינות הבגרות, אני מאוד ממליץ לעבור על הנוסחה, להוכיח אותה לעצמכם, לנסות לפתור את השאלה הזאת בדרכים שונות כדי לצבור ביטחון, אוקיי? אנחנו נעבור לסעיף ג', כי סעיף ב' בעצם פתרנו, אוקיי? אני קורא לזה פתרנו, כן? חבר'ה לא צריכים שאני... יפתור את זה עד כדי הצבה במשוואה, כי זה החלק היותר פשוט. ונעבור לסעיף ג', ג', אבל שימו לב כמה ב', כמה דרכים אנחנו רצינו להראות לכם בדרך ב', פה יש דרך מאוד מאוד סטנדרטית של ביטוי שטחים. כן, ועוד שקף, והגענו לשקף ג', אוקיי? לשקף ג', ועליו אנחנו נתעכב מעט יותר. שימו לב מה אמרו כאן. נתון גם כי... AD ל-AB שווה שני שליש, שימו לב, AD ל-AB אה, שווה לשני שליש, אה, חשב את יחס השטחים שהבעת בסעיף ב'. עכשיו תראו, כאן אני לוקח אה, בתור נתון את יחס השטחים, שאם הייתי ממשיך עוד שלב או שניים הייתי מגיע לשם, אבל אני מקווה שזה לא מציק לאף אחד מכם שלא ממש הגעתי ליחס השטחים, כי זה רק עניין של הצבא. ובשידור אין איך איש שכל כך לכתוב כל כך הרבה משוואות, כי הן לא נראות יפה כפי שהן כתובות במצגת המלווה. אה, כדי לקבל את היחס ממש במספרים, ממש חשב את יחס השטחים, אני צריך לחשב את זווית אלפא, זה מה שחסר לי כרגע, נכון? עכשיו, ברור לי שאני חייב לנצל את הנתון הנוסף שקיבלתי, שיחס בין AD ל-AB שווה לשני שליש. מה שאני רואה כאן היטב, ש-AD ו-AB משתפים משולש, נכון? הם משתפים משולש, הם נמצאים באותו משולש, לכן ברור לי שאני רוצה אה, לקשור אותם באמצעות משפט הסינוסים, נכון? אז אני אכתוב, אני אתחיל, AD חלקי סינוס אלפא, נכון חברים? שווה ל-AB. AB חלקי סינוס אלפא פלוס 60. אוקיי, okay, בואו נראה שאני לא אטעה. אגב, אני סומך עליכם. אם אני אטעה אתם תאירו לי, נכון? אז AD חלקי סינוס אלפא שווה ל-AB חלקי סינוס אלפא פלוס 60. יפה. אבל מה שאני צריך זה רק את AD ל-AB, נכון? אני צריך את AD ל-AB. ואז, מה אני יודע? ש-AD ל-AB, AD, חלקי AB, נכון? שווה לסינוס אלפא, חלקי סינוס אלפא פלוס 60, וכל התוצאה הזאת שווה לשני שליש. הדבר הזה שאנחנו קיבלנו כאן, היצירה הזאת היא בעצם משוואה טריגונומטרית, שאותה צריך לפתור, ורצוי מאוד לפתור אותה נכון כדי למצוא את אלפא, אוקיי? ברגע ש... אנחנו נקבל את אלפא, אנו מיידית נוכל להציב במשוואה הזאת שרשומה כאן, וזה פחות מעניין אותי כמובן, אני מיד אוכל להציב במשוואה הזאת את הערך של אלפא שאנחנו מקבלים, ולקבל את היחס בין השטחים ממש. תלמידים יקרים, אז מה אני אעשה? אני אראה קודם כל מה יש לי בשקף הבא, לראות אם אני צריך לכתוב. או, איזה יופי, תראו, בשקף הבא בעצם מה שכתוב לי זה בדיוק את מה שאני רשמתי, אבל אין ספק שאתם מעדיפים שזה יהיה רשום כך, נכון? אז מה השלב הבא? מה אנו עושים? אז ברור לכם שאנחנו נתפטר ממכנים ונקבל מה שנכתוב את זה אולי כאן, ששלוש סינוס אלפא יהיה שווה פעמיים. סינוס אלפא פלוס שישים עכשיו חבר'ה, פה יש דבר אחד קריטי. עליכם לזכור שיש נוסחה לסינוס של סכום שתי זוויות. בואו נראה, יש לי את זה בטח בשקף הבא. הנה, יפה. תראו איזה יופי. כי אתם רואים, הנה שהיא כותבת את המצגות, כאילו חושבת מה אני ארצה לרשום אחר כך לאבא. אז הנה באמת מופיעה הנוסחה הזאת מדף הנוסחות של בחינות הבגרות. וכל מה שאני אעשה, אני אפרק את הנוסחה הזאת על פי הנוסחה שמופיעה לי. אני אקבל שלוש סינוס אלפא שווה פעמיים, כאן יהיה סינוס שישים קוסינוס אלפא, פלוס קוסינוס שישים סינוס אלפא. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, מבחינתי, תרגיל כזה הוא פתור, אני אסביר לכם למה. ברמה עקרונית כמובן אפשר לראות שקוסינוס 60 זה חצי וזה יוכפל פי שתיים אבל אפילו נגיד אם לא חושבים עד הסוף רואים שאם נחלק את שני האגפים כמובן לאחר פישוט בקוסינוס אלפא אז אנו מבינים שבאגף שמאל נקבל שלוש טנגנס אלפא נכון? ובאגף ימין נקבל משהו כמו אה, סינוס 60 טנגנס, עשינו 60 וזהו, נכון? פלוס, מ 60 זה חצי, נכון? אז נקבל פלוס חצי טנגנס אלפא. אני לא ממשיך, כי טנגנס אלפא הוא המשתנה שלנו, נעביר אגפים, ניכנס איברים, תוך זמן קצר ביותר נקבל את ערכו של אלפא, ומרגע שיהיה לי את ערכו של אלפא, אז אני בסך הכול אציב באותה נוסחת יחס השטחים. ובזה אני מסיים את התרגיל, אוקיי?